חלציהם מתוך בריאות ושמחה. וכמו כן לכל המשתתפים כולם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכל אחד כפי משאלות ליבו, לטובה לעבודתו יתברך. ואם בן אדם מבקש בקשות זה לא לטובה. אנחנו חושבים שזה טוב, אבל לכן אנחנו תמיד אומרים ריבונו של עולם, בעינינו זה מה שנראה טוב. אבל אם אתה חושב שמשהו אחר זה לטובה, אנחנו מקבלים עלינו את הדברים בהערכה. אבל אדם צריך לבקש לפי מה שהעיניים שלו רואות. אז אם זה לטובה, שהדברים יתגשמו בקלות. טוב, אנחנו יוצאים בעזרת השם, יוצאים לדרך. היום, יום למחרת ז' באדר, יום פטירתו של משה רבנו. כמה מילים, אני רוצה, כמו תמיד, את ההרצאה, שהיא תהיה הרצאה פרקטית ומעשית. זה באמת הדבר הכי חשוב, שאנחנו נצא מכאן עם איזשהו דבר. על משה רבנו אפשר לדבר הרבה מאוד, אבל מה אנחנו יכולים לקחת ממשה רבנו? ז' באדר זה יום פטירתו של משה רבנו. זה תאריך טוב מאוד, תאריך גדול מאוד. עכשיו העניין הוא כזה, האם ז' באדר, השנה הזו היא שנה מעוברת, היא לא שנה רגילה. מתי מציינים את פטירתו של משה רבנו? בכל שנה זה ז' באדר, אבל בשנה מעוברת, האם מציינים את זה באדר ב' או באדר א', מה אתם אומרות? באדר ב'. בעיקרון, אנחנו עושים את הכל באדר ב'. פורים, אדר ב', פרשת זכור, אדר ב', אנחנו מעבירים את הכל לאדר ב', אז גם ז' באדר אנחנו מציינים אותו, כי בשנה מעוברת אנחנו כביכול מחשיבים את החודש העיבור כחודש העיקרי. העניין הוא שבגמרא כתוב, יש דעה, שיטתו של רבי אלעזר המודעי, שאומר שמשה רבנו נפטר בשנה מעוברת. זאת אומרת, מתי שמשה רבנו נפטר? מתי זה היה? שנה פשוטה או שנה מעוברת? אומר רבי אלעזר המודעי, זו הייתה שנה מעוברת, ופטירתו של משה רבנו הייתה באדר א'. אז יש דעה שאומרת שאתמול זה היה יום פטירתו של משה רבנו. אז אנחנו מציינים את שני האדרים, גם באדר א', גם באדר ב', ויוצאים ידי חובה של כולם. זה למעשה העניין. אבל נדבר קצת על העניין הזה של יום פטירתו של משה רבנו. היה לנו כאן שיעור שדיברנו על הלידה של משה רבנו. היום אנחנו נדבר על ז' באדר שמסמלת את פטירתו של משה רבנו. ויש פה נקודה שהיא נקודה מאוד מאוד חשובה, שכל אחד יכול לקחת את זה לתובנה שלו. מהפעם שמוזכר בספר שמות ועד סוף התורה, עד וזאת הברכה, אין פרשה בתורה שלא נזכר שמו של משה רבנו. זאת אומרת, בספר בראשית הוא עוד לא נולד, לכן לא מזכירים אותו. אבל לכן מפרשת שמות ועד סיומה של התורה, משה רבנו מוזכר בכל פרשה. אין פרשה שלא מזכירים את משה רבנו. חוץ מפרשה אחת, פרשה הזאת, הפרשה הנוכחית, פרשת תצווה, שבעזרת השם נקרא השבת, חפשו את השם של משה רבנו, לא מופיע. שבוע שעבר, פרשת תרומה, לא הופיע השם של אהרון. משה רבנו מופיע, אהרון לא מופיע, השם שלו איננו. וזה כמובן מיד אומר דורשני, מה הסיבה? זה מאוד מעניין שתמיד ז' באדר נופל בפרשת תצווה. וכאילו משה רבנו הסתלק, אז גם השם שלו מסולק מן הפרשה. אבל תכף אנחנו נראה כאן משהו שהוא קצת יותר מעמיק, וזה נוגע לכל אחד מאיתנו. ופה כבר זה מחבר אותנו לפטירה של משה רבנו, וכמו שאני אמרתי, שנצא מכאן עם איזושהי תובנה בעזרת השם. ברוך אתה על אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. גשם? לא מספיק. טוב, משה רבנו, נסביר אולי את הסדר. אנחנו כרגע עוסקים בפרשות המשכן, בניית המשכן. למעשה, לפחות לפי פירושו של רש"י, אם כי לפי הזוהר הקדוש יש ביאור אחר, לפי פירושו של רש"י מבוסס על המדרש תנחומה, סדר הפרשות הוא לא כסדר. אני אסביר את הסדר הכרונולוגי, איך הדברים היו במשכן. זה קרה כך. עם ישראל יצא ממצרים, 50 יום לאחר מכן עמדו למרגלות הר סיני, קיבלו את התורה. את האמת לא קיבלו שום דבר. מה קיבלנו? כלום. היה מעמד שבורא עולם אמר את עשרת הדיברות.
עם איזה שי חזרו הביתה, איזה מתנה. משה רבנו אמר להם, חבר'ה תחזרו, אני עולה להר, עוד 40 יום אני יורד, מביא לכם את התורה. משה רבנו עלה להר 40 יום, ירד עם הלוחות, אבל מה קרה? חטא העגל הוא שבר את הלוחות. קיבלנו משהו בידיים? לא. עוד לא. זאת אומרת, זה כמעט פספסנו. הקדוש ברוך הוא מאוד כעס על עם ישראל, שלמרגלות הר סיני עובדים עבודה זרה, זאת אומרת, יש גבול למה שאפשר להרשיע. ואז אומר למשה רבנו, אני אהרוג את כולם, ואני עושה אותך לעם חדש. ומשה רבנו כמו מנהיג אמיתי, שלא מוכר את העם שלו בשביל הכיסא שלו, אלא מוכר את הכיסא בשביל העם, אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא תסלח לעם ישראל, מכן אינה מספריך. תוריד את השם שלי מספר התורה, אני מוכן להימחק, העיקר לא ייפגע יהודי. משה רבנו אומר לעם ישראל, חכו, אני עולה עכשיו לשמיים, אני חייב לטפל בעניינים, הוא עולה לעוד 40 יום. מסע ומתן, הוא לא מצליח. הוא יורד בערב ראש חודש אלול, כולם שואלים אותו, נו, מה אלוקים אמר? זה כבר 80 יום שהוא למעלה. אומר להם משה רבנו, בורא עולם לא מוכן לוותר לכם. תחכו, אני אנסה לבדוק. ואז הוא עולה עוד הפעם בראש חודש אלול, עולה עוד 40 יום, זה כבר הפעם השלישית. והוא יורד ביום הכיפורים, והפעם הוא יורד ו... אומר להם, יש לנו לוחות שניות, וזה מה שקיבלנו למעשה ביום הכיפורים את התורה. מתן תורה אמיתי שלנו, התכלס שלנו, זה יום הכיפורים. והוא אומר להם, גם אלוקים סלח לכם. ואז הוא אומר לעם ישראל, בורא עולם מבין את הצורך לעשות איזה משהו מוחשי. אתם חיפשתם עגל. הוא הבין את הצורך במשהו מוחשי, אנחנו הולכים לעשות משהו מוחשי, שיהיה בו השראת השכינה. אבל אל תמציאו אתם, כי זה עבודה זרה. מה אלוקים רוצה? הוא נתן תוכנית. ואז הקדוש ברוך הוא גילה להם את הסוד של המשכן, ושל הכרובים, ושל המזבח, ושל השולחן, ושל המנורה. הוא אומר להם, עכשיו תעשו, מה שאני אומר, זה הופך להיות עבודת אלוקים. אם אתם ממציאים איזה עגל, זה הופך להיות עבודה זרה. זה הבדל מהותי. אם זה בא מאיתנו, או שזה מגיע מאיתו יתברך. הם מגייסים את הכסף. תוך 3 ימים. בערב חג הסוכות, משה רבנו מעביר כרוז, יש מספיק כסף, לא צריך יותר מזה. אגב, למה באמת אלוקים צריך תרומות? חשבתם על זה פעם? אלוקים היה מגלל משה רבנו איזה מרבץ של זהב, הוא אומר לו, תעטוף את כל המשכן בזהב, חסר לבורא עולם זהב, לא צריך את התרומה שלי, מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, כל אחד ייתן את הנדבה שלו, מה זה בורא עולם הפך להיות מקבץ נדבות? למה באמת זה ככה? חשבתם על זה פעם? קשר. קשר שיעבדו. הוא ייתן להם לעבוד בתחלת ובארגמן ובבניית המשכן ובירוק המשכן. כי אם שייכות, גם אם בונים, אז תשמעו סוד גדול. אתם אומרים כאן דבר נכון, אבל יש פה עניין הרבה יותר עמוק. הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, מגלה מה העניין של ויקחו לי תרומה. אני אגיד לכם גם יותר מזה, אין מצווה כזו של תרומה. למשל, מחצית השקל, יש סכום קבוע, אתה תיתן מטבע. יש מצוות, כל מצווה יש לה תעריף, יש לה מחירון, יש לה... זה לא הולך עם תחושות בטן. הפעם היחידה שבורא עולם כאילו אומר, אני סומך על התחושת בטן שלכם. מעט כל איש אשר ידבן לו בו, כמה מתחשק לך תיתן. זה סוג של מצווה כזו לא ברורה, לא מצווה מוגדרת. אחד רוצה לתת שקל, והשני רצה לתת קילו זהב. בורא עולם אומר, אני מקבל את שניכם באהבה. איזה מין סוג של מצווה זו? אומר הזוהר הקדוש, הוא מגלה, וזה גילוי גדול מאוד בשבילנו. הוא אומר, יש משפט שאומר, מה שחינם שווה חינם. אם אתה משלם על משהו, אתה מקבל מוצר איכותי יותר, טוב יותר. אומרים לך, קח את זה בחינם, בסדר. תבין לבד מה האיכות של המוצר שאתה מקבל. וכאן מגלה הזוהר דבר מדהים. הוא אומר, כל דבר שאתה מקבל בחינם, בלי תרחה, על חינם נתפסים הכוחות של הטומאה. הם נמשכים למקומות של חינם. מתי שאתה משלם, לא משנה כמה, גם שקל, שילמת, ברגע שיש תשלום, מסתלקים הכוחות של החינם, ומגיע כוח של קדושה. לכן האריזל היה הולך לשוק למשל לקנות 4 המינים. תאמינו לי, אם האריזל היה מגיע לדוכן שלי, הייתי נותן לו הכל בחינם. הוא מעולם לא לקח 4 המינים בחינם. כל מצווה, האריזל זה כתוב בספרים שלו, כל מצווה,
טלי, ציצי, תפילין. הוא בא לסופר, הסופר אומר לו, אם אתה קונה אצלי, יגיעו 100 לקוחות אחריך. בוא, איך אומרים, קח את זה בחינם, כי זה שווה לי. יש היום, עושים כל מיני קדם מחירות, אומרים לדמות מפורסמת, בוא, אני מוכן לתת לך בחינם, העיקר שכולם ידעו שאתה מסתובב עם החולצה שלי, או עם הזה שלי, כן. האריזה היה מגיע, כתוב, הוא היה מוציא את הארנק, היה פותח אותו, אומר למוכר, תיקח כמה שאתה חושב שאתה צריך לקחת. אפילו אני לא רוצה שתגיד את המחיר, כמה שאתה נראה לך לנכון, לא כתוב כמה המוכר לקח, אני משאר לעצמי שהוא לקח מטבע בשביל הנימוס, כן? אבל זה לא משנה. ברגע שהוא לקח כסף, הוא לקח מטבע, זה לא בחינם. אז זה היה בתשלום. זה היה בתשלום מסוים. ברגע שיש תשלום, זה סילוק של הכוחות השליליים. וזוהי הסיבה שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, אני רוצה לבנות פה בית, ובבית הזה אני מבקש שתהיה השראת שכינה. אני יכול לתת למשה רבנו איזה מרבץ של זהב, תאמינו לי, היה בונה משכן הרבה יותר יפה ממה שתרמנו, אבל זה חינם, זה ממני. אני רוצה מת כל איש, כל אחד שייתן משהו, כמה נדבת הלב, זה לא משנה לי כמה, העיקר שזה בא מכם, ברגע שזה מגיע מעם ישראל, זה כבר לא בחינם. לא בחינם, כבר יש סילוק של הכוחות השליליים, יש מקום לאפשרות להשראת השכינה. לכן אומר רבי שמעון בר יוחאי, שבן אדם עושה מצווה, אל תעשה את המצווה בחינם. לא צריך לשלם יקר, אבל גם לא לעשות את הדברים בחינם. הוא חכה, חזור, על חשבוני, תן אפילו סכום סמלי או משהו קטן, כי זה מרחיק מיד את כל הדברים השליליים, אתה מקבל דבר שהוא איכותי. המשכן נבנה כתוצאה מחטא העגל. נכון? חטאנו, רצינו עגל. אומר האלוקים, אוקיי, הבנתי את הרעיון, בואו תקבלו משכן. מי היה הדמות הדומיננטית בחטא העגל? אהרון. אהרון הכהן אומר להם, חבר'ה, תביאו את הנזמים, תביאו את הזהב. בפרשת תרומה לא מופיע השם של אהרון הכהן. אמר משה רבנו, לא ייתכן שמתי שמדברים על המשכן, שזה תיקון לעגל, אני אזכיר את השם של אח שלי, שעשה את כל הבלגן. משה רבנו לא היה אלוקים לדעת מה בתוך ליבו של האדם. ואז הקדוש ברוך הוא קורא למשה רבנו, אומר לו, לא. ואתה תצווה, פרשת השבוע. פרשת השבוע עוסקת בבגדים של אהרון הכהן, ואתה תצווה את אהרון אחיך ואת בניו איתו. אומר, אתה נכון, אתה ירדת מהר סיני, ראית את אהרון במרכז וכולם מסביבו, אבל אני חוקר כליות ולב, אני יודע שאהרון ניסה להשיג זמן. לכן הוא אמר להם, תנו לי, אני אעשה, הוא ראה שהוא לא יכול להתנגד. יש כלל היום שאומר, אם יש לך יריב, אם אתה לא יכול להתמודד נגדו, מה תעשה? תחבק אותו. לפחות, איך אומרים, תהיה איתו, תנסה לשלוט איכשהו עם המצב. זה מה שעשה אהרון. הוא אמר להם, חבר'ה, אני לא יכול להתנגד, אז בואו, אני אעזור. תביאו את נזמי הזהב, תביאו זה, בהתחלה אומר להם, לכו לאנשים, הם לא נתנו. אנשים כתוב שבזכותם לא היה את חטא העגל. הם לא מוכנים לתת את הזהב. כמו, אתם הולכים לעבודה זרה, לא רוצים לתת. כשמשה רבנו, למשל, ביקש למשכן, אז כתוב שבאו אנשים על האנשים, עטף, הביאו בשמחה, זה לא שהיו קמצניות, רק לא רוצו לתת לעבודה זרה. חזרו בחזרה לאהרון, אומר, יופי, אני צריך את הזמן הזה. כמה שאנחנו מושכים יותר זמן, יש סיכוי שמשה יופיע. ובסופו של דבר קרה מה שקרה. אז אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תדע לך שאהרון הוא היה 100%. לכן פרשת השבוע שמו של אהרון מוזכר. אבל השם של משה רבנו לא נזכר. וזה למה. ופה אנחנו מגיעים לפואנטה. מגיעים לנקודה העיקרית. משה רבנו שהוא עמד, והוא אמר את המשפט לאלוקים, אם אתה לא סולח לעם ישראל, מכני נא מספרך. אני רוצה להימחק מספר התורה. יש כלל שאומר, קללת צדיק אפילו על תנאי מתקיימת. הפה שלנו, אנחנו לפעמים, אני אולי אגיד, אנחנו לפעמים חושבים, לפעמים אתה שואל בן אדם, תגיד לי, מה זה הדבר הזה? מה דיברת? אומר, מה אתה רוצה? בסך הכל דיברתי, לא עשיתי שום דבר. ביהדות זה לא נכון. ברגע שבן אדם מדבר, הדיבור שלו חותך חיים. אנחנו דיברנו על זה כבר כמה פעמים, על כוח הדיבור. המילים שלנו, יש להם משקל מאוד מאוד גדול בשמיים. וברגע שמשה רבנו אמר, תמחה אותי מהספר, נכון, אלוקים סלח, אלוקים סלח. אבל אתה אמרת למחות מהספר? נמחק משה רבנו, לא מכל התורה, אבל נמחק מפרשת תצווה. למה דווקא בחרו בפרשה הזו? אז אולי זה מתאים, כי זה תמיד נופל בפטירתו של משה רבנו. אז זה מתאים, בפרשה שבה הוא נפטר, אז לא מוזכר השם שלו.
אבל ראיתי בעל התורים שהוא כותב דבר מאוד מעניין. הוא אומר, מספרך, ספרך, תחלק את המילה לשניים, ספר חף. הוא אומר, תספרו 20 פרשות, בראשית, נוח, לך לך, חיי שרה, תולדות ויצא, וישלח וישב, 20 פרשות מתחילת התורה, אתה מגיע לפרשת תצווה. אתה, משה רבנו, אמרת, מכן הנה מספרך, בפרשה ה-20, אתה נמחקת. נתפס בדיוק על המילה שלו. וזה דבר שהוא מאוד מאוד מלמד אותנו, עד כמה חשוב להשקיע ולהשגיח על ענייני הדיבור. הדבר הזה הוא לא צחוק. הזוהר הקדוש כותב שיש לפעמים מצבים שבן אדם נתפס על, על נגרם לו דברים לא טובים, כך הוא אומר, ולא בגלל שגזרו על זה מהשמיים. הוא אומר למשל שלושה דברים. הוא אומר דבר ראשון, בן אדם שמזלזל בלחם. יש כאלה זורקים את הלחם וזה חס וחליל הלחם, גם אם אתה לא אוהב. אפשר לסגור את הלחם בסקית, ואיפה לשים אותו? בתוך הפח. לא לתלות אותו על האוזן של הפח זבל, למה שם החתולים קוראים את זה, וזה מתפזר ומתלכלך עוד יותר בזיון. תכניס את זה בתוך סקית, תסגור, ופנימה לתוך הפח. זה מכובד, אתה לא חייב לאכול את זה. אבל מי שמזלזל בלחם, בפירורי לחם, לכן מאוד חשוב בסעודת שבת, שאנחנו מדברים פה הרבה על ענייני שבת, יש לפעמים אוכלים על מפה חד פעמית, ואז בסוף הסעודה, הופ, סוגרים, זורקים. רגע לפני שעושים את הפעולה הזו, לעבור עם סקית ולהרים את הלחם. נשאר פה חתיכת לחם, שם חתיכה, לא אוכלים את זה, אין בעיה. לאסוף את זה בסקית נפרדת לפח, ולארוז את הכל, כל השאריות מה שנותר, להכניס בפנים ולזרוק. למה? למרות שזה בתוך סקית, אבל כיוון שיש עוד הרבה פסולת נוספת חוץ מהלחם, זה מבזה. לפעמים יש שם שאריות של שתייה וכל מיני דברים כאלו, הלחם נמאס. אז אם לא רוצים, לא צריך, אז אוספים את הלחם, מכניסים בסקית נפרדת, ואת זה לתוך הפח. זה דבר ראשון. דבר שני, זה מי שמזלזל בהבדלה. מוצאי שבת, אוכל לפני הבדלה, אסור לאכול. עד שלא מבדילים, לא אוכלים. אז מי שאוכל, לא, סעודה שלישית אין בעיה, מתחילים בשבת. ואפשר להמשיך סעודה שלישית גם לתוך הלילה, גם זה אין בעיה. אבל ברגע שסיימו סעודה שלישית, עשינו ברכת המזון, עד הבדלה, אסור לאכול. ומי שאוכל, אז הוא, חלילה הוא מזמין לעצמו פגיעה. דבר אחרון, ואז הוא אומר דבר חשוב, הוא אומר, זה המקלל את עצמו. יש אנשים שרוצים שיאמינו להם, אומר, מה, אתה לא מאמין לי? יקרה לי, השם ישמור, ככה וככה, אם זה לא נכון מה שאני אומר, בחיים אל תגידו את זה, גם אם זה נכון. אבל זה נכון, אני אומר עכשיו דבר אמת. אל תקלל את עצמך לעולם. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי, הוא אומר, ולכן דוד המלך מאוד הקפיד. כתוב שדוד המלך אמר, אשמרה לפי מחסום, בעוד רשע לנגדי. איזה רשע היה לי? השואל הזוהר, איזה רשעים? ליד דוד המלך היו חבורה של צדיקים. איזה רשעים? מגלה הזוהר הקדוש ואומר שלצידו של דוד המלך היו שני מלאכים. וזה אגב, פה זה לא כתוב, אבל הזוהר כותב את זה במקום אחר. כל נער או נערה בגיל בר מצווה או בת מצווה, הקדוש ברוך הוא שולח להם שני מלאכים שמלווים אותם. ביום הבר מצווה, כל אחד מאיתנו מקבל שני מלאכים, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. עד מתי? עד שאנחנו מתחילים לעשות שטויות. והמלאכים לא נשארים איתנו. ואז המלאך מסתלק, אבל הוא כביכול עצוב, כי זה המלאך שלך. המלאך רוצה להיות לצדך, אבל הוא לא יכול אם אתה לא מתנהג בצורה ראויה. וברגע שבן אדם חוזר בתשובה ומתחרט, הוא מקבל את אותם המלאכים, לכן בר מצווה ובת מצווה זו חגיגה. לפעמים חוגגים, אתה שואל לו, תגיד, על מה אתה עושה את החגיגה? אפילו לא יודע, כולם חוגגים, גם אני עושה בר מצווה. אבל בר מצווה על זה, על זה שהפכנו להיות בני חיוב, על המלאכים שבאים ושומרים עכשיו את הנער, את הנערה, וזה מסתלק אם אנחנו מתנהגים שלא כראוי. אם אדם תופס את עצמו, מתחזק, המלאכים האלה חוזרים בחזרה. אז כל אחד מאיתנו יכול להביא לעצמו שני מלאכים. אומר דוד המלך, יש מלאך אחד שהוא מלאך רע. והוא מחכה, הוא בדיוק מחכה לכל המשפטים הללו, לכל המילים הללו, כל הדיבורים האלו, והדבר הזה יכול להשפיע ולפגוע גם אם אנחנו מתכוונים בצחוק. סיפר לי איזה יהודי אחד שהיה לו איזה שבוע קשה בחיים, בוא נגיד ככה, הוא קילל את עצמו שיקרה לו ככה ויקרה לו ככה, מצב כזה קצת דיכאוני.
לפני, זה היה לפני 15 שנה בערך, אני לא יודע אם הציבור כאן זוכר, היה פיגוע, זה הייתה תקופת הפיגועים ברחוב יפה בירושלים, המון המון פיגועים. היה פיגוע במסעדת סברו, אתם זוכרים? היה פיגוע קטלני מאוד שהיה ברחוב יפה. הוא ממש הגיע למקום, בנס הוא ניצל. אז פתאום הוא תפס את עצמו, שזה היה בדיוק בשבוע שהוא דיבר את כל הדיבורים הלא טובים. מה אתה צריך להכניס את עצמך לברוך כזה? אדם צריך להשגיח מאוד על הדיבורים שלו. אני אתן לכם למשל דוגמה. בנביא מסופר על אלי הכהן הגדול. דיברנו עליו פה פעם? חנה, כן, אולי הזכרנו את העניין של חנה. אלי הכהן הגדול, הוא היה השופט של עם ישראל אחרי שמשון הגיבור. שמשון שפט את עם ישראל 20 שנה. ועוד 20 שנה אף אחד לא התקרב אלינו מהפחד של ההוא שהיה חי לפני 20 שנה. הוא הצליח לתת כזה פחד אצל הפלישתים, שהם לא העיזו אחרי מותו, לא התקרבו אלינו 20 שנה לאחר מכן. הוא גרם להם טראומה לא נורמלית. אחרי שנפטר שמשון, השופט בעם ישראל היה אלי הכהן. אלי הכהן מינו אותו להיות שופט בגיל 58. הוא היה שופט 40 שנה, עד גיל 98. מכובד, מכובד. ולמה הוא נפטר? אז ישמעו דבר מאוד מעניין. לאלי הכהן הגדול היו שני בנים, לאחד קראו חופני ולשני קראו פנחס. וחופני ופנחס, מכיוון שהם היו בנים של בן אדם כל כך רע מעלה, אז גם ציפו מהם שההתנהגות שלהם תהיה התנהגות נאותה. אבל הם נהגו לא כל כך בכבוד בבאים למשכן ובקורבנות, והקדוש ברוך הוא מאוד כעס על זה. באותה תקופה, אמא של שמואל הנביא, חנה, הביאה את שמואל שהיה בגיל שנתיים, הביאה אותו למשכן שילה, ואמרה לאלי הכהן הגדול, אני התפללתי שיהיה לי ילד. לא כדי שיהיה לי מי להשתעשע, אלא כדי שיהיה לי ילד שישמח את הקדוש ברוך הוא. קח את הילד הזה שהתפללה המון שנים, קח את הילד הזה ותגדל אותו אתה לתורה וליראת שמיים. וכך באמת היה, שמואל היה לוי. לא כהן, הוא היה לוי, והוא היה נמצא שם במשכן. ואלי הכהן הגדול פרס עליו את חסותו. ואז קרה דבר מאוד מעניין. מתי שמואל התחיל להיות נביא פעם ראשונה? הוא היה נביא גדול, מתי זה התחיל להיות פעם ראשונה? אז כתוב שהוא היה נער, והוא למד תורה, והיה שם אלי הכהן ככה לימד אותו את כל הסודות של התורה, והוא הלך לישון לילה אחד. אלי ישן במקום אחד, ושמואל ישן במקום אחר. ופתאום הוא שומע באמצע הלילה, שמואל, שמואל. הוא קפץ, היה בטוח שאלי קורא לו. מי קורא לו באמצע הלילה? הוא בא לאלי הכהן, אומר לו, קראת לי? לא קראתי לך. טוב, חזר בחזרה לישון, וכמה רגעים לאחר מכן, מה היה עוד הפעם? שמואל, שמואל. זה היה הקול של השכינה, הוא פשוט לא ידע לזהות. הוא רץ מהר לאלי, קראת לי, אבל אלי כבר נפל לו הסימון. אומר לו, בני, אני לא קראתי לך, אבל אם עוד פעם אחת אתה שומע את הקריאה, אז תגיד, דבר כי שומע עבדך. הקדוש ברוך הוא הולך לדבר איתך. אתה מקבל נבואה עכשיו, ופעם ראשונה אתה פשוט לא יודע עוד לזהות. שנים לאחר מכן, אגב, שמואל הנביא היה מכשיר נביאים לקבל נבואה. היה לו בית ספר לנבואה. זה לא בדיוק ככה, אבל ברעיון הוא היה מכשיר נביאים על מנת שיהיו רואים לקבל נבואה. אבל עכשיו זה הייתה הנבואה הראשונה שלו. ואז באמת האלוקים פונה אליו פעם השלישית ואומר שמואל, שמואל, והוא מיד נעמד ואמר, דבר כי שומע עבדך. מה הנבואה הראשונה? נבואה הראשונה של שמואל. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני הולך להגיד לך עכשיו דבר, שכל מי שישמע את זה, תצלנה אוזניו משמוע. הרב שלך, אלי הכהן הגדול, יש לו שני בנים שלא מתנהגים כראוי בעיניי, לכן שני הבנים הללו ימותו, גם אלי הכהן ימות כי הוא לא מיכה בהם, הוא לא לקח עליהם אחריות והוכיח אותם, ובנוסף לזה, כל הצאצאים, זה לא רק עכשיו, כל הצאצאים למשפחת אלי הכהן, כולם ימותו צעירים, לא יחצו את גיל 18. אגב, זו כללה שנשארה מאות שנים לאחר מכן. היה בגמרא, כתוב שלא יעזור גם תפילה. אומר האלוקים, אני מקפיד, זבח ומנחה לא יתקבל. בדרך כלל יהודי עושה עבירה, מביא קורבן, איך אומרים, סדרים את העניינים. הוא אומר, הם זלזלו בקורבנות, קורבנות לא יעזרו להם.
זאת אומרת, זה גזרה עבודה, גזרה מאוד קשה. מאות שנים אגב לאחר מכן, היו שני אמוראים צדיקים בגמרא, אולי שמעתם את השמות שלהם, אביי ורבא. שמות מפורסמים מאוד, הם היו ממשפחת אלי הכהן הגדול. רבא הגיע לגיל 18. הוא היה תלמיד חכם עצום, הוא פחד על החיים שלו. הוא ידע לפי כל מה שקורה במשפחה, אז הוא אמור להיפטר בשנה הנוכחית. ואז הציעו לו להיות ראש ישיבה. הוא אמר שהוא מקבל את זה על עצמו. למרות שאבא זה תרחה מאוד גדולה, זה גם אחריות כלכלית, זה גם ללמד את התלמידים. אז אוף, שב תלמד, אתה בן 18, שב תלמד, תעצים את עצמך, תהיה בגיל מבוגר יותר. אמר להם, אני לא רוצה לחיות חיים פרטיים. אם אני חי עכשיו את החיים הפרטיים שלי, כבר אין לי זכות. אבל ברגע שאני מקבל על עצמי את רשות הישיבה, אני צריך לחיות בשביל התלמידים. הוא חי עד גיל 40. העריכו לו בעוד 22 שנה. למה 22 שנה? חב"ת אותיות התורה הקדושה. אתה לימדת, העריכו לו. התורה הגנה. אחיין שלו, קראו לו אביי. גם הוא הגיע לגיל 18, קיבל פחד, אמר, מי יודע. אבל הוא, חוץ מללמד תורה, הוא גם עסק בגמילות חסדים. היה נותן צדקות ועוזר לאנשים, והוא חי עד גיל 60. ומזה למדנו שתלמוד תורה וגמילות חסדים נותנת אריכות ימים הרבה יותר מאשר תלמוד תורה לבד. מה הכוח של גמילות חסדים? אבל זה הנבואה הראשונה. אתם מבינים לבד שזה לא נבואה נחמדה במיוחד? למחרת אלי הכהן הגדול קם, פוגש את שמואל, ואומר לו, תגיד לי, מה אלוקים דיבר איתך? מה יעשה שמואל? ככה הוא לא צריך לספר לו. אבל לשקר. אסור, אסור לו לשקר. הוא אומר לו, אני לא יכול להגיד, קשה לי. ואז הוא אמר לו, תדבר, גם אם זה הדברים הקשים ביותר, אפילו ביני לבין הילדים שלי, שלא, שימו לב לתוספת, שלא יקרה בינך לבין הילדים שלך. וזה כמו שגגה שיצא מפי השליט. הוא אמר לו, אני אגיד לך מה אלוקים אמר עליך ועל הילדים שלך. נכון שאלי הכהן אמר לו, שאם הוא יספר, אז זה לא יקרה לילדים שלו. אבל עצם זה שהיה דיון בין שמואל וילדיו ביחס לאלי וילדיו, תשמעו מה קרה. כתוב שבאמת הוא אמר לו, אלי הכהן הגדול קיבל את זה על עצמו ועשה תשובה. אגב, הילדים שלו נהרגו וגם הוא נפטר. זמן קצר לאחר מכן, בגיל 98, והוא נפל מהכיסא. היה שם איזה עניין מסוים, לא רוצה כרגע לפתח את הנושא, ושמואל הוא הפך להיות הנביא הבא בתור. אבל ששמואל הזקין, שהופך להיות זקן, שמואל נפטר בגיל 52, יחסית זקן, כן, אבל במשך 40 שנה, סליחה, במשך 40 שנה, הוא שפט את ישראל 12 שנים, אבל עד גיל 40 הוא היה תחת חסותו של אלי הכהן הגדול, אבל הילדים שלו, כתוב, לא הלכו בדרכיו. זאת אומרת, כביכול, הכללה הזו תפסה במקום מסוים. ועל זה אומרת הגמרא, תדע לך, אתה יודע למה זה תפס? כי יש דבר כזה שנקרא ברית כרותה על השפתיים. ברגע שגם צדיק אמר מילה אחת שהיא לא טובה, הדבר הזה תופס. סיפרתי לכם פה, אני חושב בעבר, על איזה שר בממשלה שהגיע לבבא מאיר בזמנו. והוא אמר לו שהוא היה אצל איזה ערבייה אחת ביפו, קוראת בקפה ובקקאו. כל הזה. והיא ראתה שם כל מיני דברים, והיא אמרה לו ש... ובבא מאיר קטע אותו, אמר לו, בטל ומבוטל. לא, כבוד הרב, אני אגיד לך, היא אמרה לי ש... ועוד פעם, בבא מאיר קוטע אותו, אומר לו, בטל ומבוטל, יחזור עליה. אומר לו, תן לי להגיד. אומר לו, אני לא נותן לך להגיד. אומר לו, כי ברגע שאתה אומר, ברית כרותה לשפתיים. אדם צריך מאוד מאוד להיזהר על הדיבורים שלו. מה אנחנו מדברים, באיזה צורה אנחנו מדברים, ובדרך הזו, אם בן אדם שומר על הפה, אז הוא ידע שהקדוש ברוך הוא גם ישמור על מוצאי פיו, שהדברים יהיו לראויים ולטובה. להבדיל, משה רבנו נתפס רק על העניין הזה. אולי ניתן פה עוד איזה דוגמה. יש גמרא מאוד מעניינת שמספרת על האמורה שמואל, לא על השמואל הנביא. היה גם בתקופת התלמוד רב צדיק מאוד שקראו לו גם שמואל. הגמרא אומרת ששמואל היה רב בעיר נהרדעא. באותה תקופה היה סחר בעבדים, סחר באנשים, זה הדבר מאוד מקובל, שודדים, משתלטים, לוקחים, מוכרים במקום כזה או אחר. אגב, אחת המצוות הגדולות של היהודים זה פדיון שבויים. והנה הגיעו לעיר נהרדעא,
שבאים, והם לקחו שבויות יהודיות, וכמובן פנו לקהילה היהודית ושאלו אותם אם הם רוצים לבדות. אין ספק שלא ייתנו להם להמשיך עם השבויות הללו. אבל אבא של שמואל, שהיה חי באותה תקופה, אמר מיד מיד חייבים לעבור מבית לבית לגייס עוד הלילה את הכסף. לא להשאיר את השבויות אפילו לילה אחד בידיהם של השבאים. שמואל לעומתו אמר, מה זה משנה? זה לא שהם נפלו היום בשבי, נפלו כבר בשבי ממזמן. כתוב ששבויה אסור לה להתחתן עם כהן. שבויה אסורה לכהן. אז הוא אמר להם, מה זה משנה? כבר הם גם ככה שבויות, הם עברו כנראה מאיזה עיר לעיר. הגיעו לפה, עוד לילה, פחות לילה, לא חס וחלילה שיקרה להם משהו, מחר בבוקר נגייס כספים ונפדה אותם. ואז אבא של שמואל הסתכל עליו. אמר לו, תגיד לי, אם זה היה הבנות שלך, גם היית אומר שמחר בבוקר אנחנו נגייס את הכסף, או שהיית מגייס את זה הלילה? אמר לו, אבא, אתה צודק, ושניהם יצאו לכם ואספו כסף ופדו את השבויות הללו עוד באותו לילה. אבל מה אמר אבא של שמואל, איזה דוגמה הוא הביא? אמר לו, מה יקרה אם זה היה הבנות שלך? נו, ומה אתם אומרים, מה קרה? זה בדיוק מה שקרה. שנים חלפו מאז אותה תקופה, ויום אחד הגיעו שבאים שם לעיר והבלגן, ותפסו את הבנות של שמואל ולקחו אותם בשבי. למה? כי הם עלו כדוגמה שהם דוגמה שלילית. אגב, הם לקחו אותם מבבל והביאו אותם עד לארץ ישראל. אמרו, אולי שמה היהודים בארץ ישראל יקנו אותם, כי הם ידעו שהיהודים קונים תמיד את השבויים. אבל הם היו בנות חכמות, הם היו בנות של אדם מאוד מאוד צדיק, כמו שמואל, ושמואל היה כהן. והבנות האלו ידעו שאם ידעו שהן בנות כהן שנפלו בשבי, אז הם לא יוכלו לעולם להתחתן עם כהנים. אז מה הם עשו? שמואל, שהוא למד את ההלכות, בעבר הם שמעו את זה בבית, שאם נודע מפי השבויה עצמה, היא אומרת, אני שבויה, ולא קרה שום דבר בשבי, כיוון שהיא גם אמרה את המידע, וגם הסבירה את הנימוק, אז אתה סומך על כל מה שהיא אומרת. להבדיל אם אתה שמעת את זה ממישהו זר שהיא שבויה, פה לא יעזור שהיא תגיד לא קרה שום דבר, כי קיבלנו גם מידע ממקום אחר. אז הם אמרו לשבאים, הם הגיעו לארץ ישראל, אמרו להם, תחכו פה רגע, אנחנו נכנסים לבית הכנסת ונבקש מהיהודים שיבדו אותם. אלה לא קלטו את הקטע ההלכתי שיש פה, הם נכנסו לבית הכנסת, ניגשו שם לראש הישיבה, ואמרו לו, אנחנו שבויות, ואנחנו גם לא קרה שום דבר במהלך השבי, אנחנו מבקשים שתבדו אותנו. מסתכל עליהם, אמר לאחד התלמידים, אלה אני לא מכיר אותם, אבל אלה בנות של תלמיד חכם. אם הם מספרות את המידע, ובצורה שבה הם הגישו את המידע, סימן שהם יודעים טוב את ההלכות. צא החוצה, דבר עם השבאים, כנס איתם למסע ומתן ותבדה אותם. באמת, פדו אותם, וכאן קרה דבר מאוד מעניין. זה שפדה אותם מהבית הכנסת, התברר שהוא בן דוד שלהם, הוא בן דוד של שמואל. אמר לו ראש הישיבה, פדית את הקרובת משפחה שלך, תתחתן איתה. ובאמת הוא התחתן איתה. קראו לו רב אבא בן שמן, זה היה השם שלו, הוא התחתן איתה. השנייה, הבת השנייה, התחתנה עם מי? עם השבאי. השבאי ששבה אותה בשבי. מה זאת אומרת? איך השבאים התפעלו כל כך מהבנות של שמואל, שאחד מהם אמר, אני עוזב את המקצוע הזה, מתגייר, חוזר בתשובה, והוא התחתן בסופו של דבר עם אותה שבויה שהוא לקח. ולימים יצא להם בן, שהוא היה תלמיד חכם גדול מאוד, שמוזכר המון פעמים בתלמוד. זאת אומרת, ממש, חזרה, גיור וחזרה בתשובה שלמה. בן אדם חתך את החיים הקודמים שלו ופתח דרך חדשה. אמנם נכון, זה הסתיים באיזה happy end כזה, אבל כל אחד מבין שהמסלול היה מסלול קשה מאוד. וזה כשגגה שיצא מפי השליט. לכן, אומרים לנו חז"ל, צריך מאוד מאוד להשגיח, אבל כל אחד שואל את עצמו, מה קרה? הוא, הרי אף אחד לא חשב שאבא של שמואל איחל לנכדות שלו מסכת חיים כזו לא נעימה. התשובה היא, נכון שהוא לא איחל, בוודאי שהוא לא חשב. אבל מבארים המפרשים שהפה שלנו זה כמו סכין. לפעמים בן אדם מחזיק סכין חדה מאוד, פתאום זה נשמט לו מהיד, פגע ברגל. חותך את הרגל או לא חותך? חותך. פוצע.
מה לעשות? סכין שנופלת זה סכין. אותו דבר גם הדיבור שלנו. שהדיבור נופל, הוא משפיע. וזה נלמד ממשה רבנו. משה רבנו דיבר, תמחה אותי, אמר לו אלוקים, נפלה לך הסכין מהפה. עכשיו שזה נפל, אז הפרשה הזו משה רבנו נמחק. ופה גילה לנו משה רבנו את היסוד הגדול. יש בפתח תקווה, אני לא יודע אם זה בית העלמין סגולה או בית העלמין אחר שם, אבל יש שם מצבה מאוד מעניינת. אתם יודעים שפותחים בית העלמין חדש, עיר חדשה, שפותחים את בית העלמין, אז עושים, הולכים מסביב כל המתחם שעתיד להיות בית העלמין, זה נקרא לקדש את בית העלמין, שמקדשים שהמקום הזה מיוחד לקבורת נפטרי עמו ישראל. אז החברה קדישה הולכים 10 אנשים וקוראים פסוקים, ושעושים, מקיפים בהליכה את כל המקום, אולי עושים כמה הקפות, אני לא יודע, אבל עשו סיבוב בפתח תקווה וקידשו את מתחם בית העלמין. בסיום הטקס, אמר אחד שם מהחברה קדישה, נו, בית העלמין יש לנו, עכשיו צריך את המצבה הראשונה, מי מתנדב? וואי, וואי, וואי. אז היה שם איזה אחד, ככה בציניות כזו של כברנים, אז היה שם איזה אחד מהחברה קדישה, שאמר, אתה יודע מה? אני מתנדב להיות ראשון. שבוע לאחר מכן הבן אדם נפטר. וכתבו על המצבה שלו, וכתבו על המצבה שלו, פה נפטר, נטמן כך וכך, הנפטר הראשון שנטמן בבית העלמין, וברית קורותה לשפתיים. זה כתבו על המצבה שלו. כמה בן אדם צריך, זה עכשיו סיפור ממש של בן זמננו, אולי ב-70 שנה האחרונות. לפעמים אנשים פותחים את פיהם לא טוב. מה כן זה מלמד אותנו? זה מלמד אותנו לפתוח את הפה שלנו לטובה. וזה המוסר השכל שאנחנו רוצים לצאת מכל הפרשה הזו. אם אדם מבין שהדיבור שלו זה כמו סכינים שחותכים, אז אפשר לקצות סלט וזה יוצא מאוד טעים. ואפשר חלילה להשתמש עם הסכין בצורה לא נכונה. אז הדיבור שלנו אנחנו צריכים להשתמש איתו רק לטובה. תשכחו מהסלנג הזה צחוקים, בדיחות, ציניות, הומור שחור, תורידו את זה מהלקסיקון, זה פוגע. זה פוגע גם אם זה בצחוק, וגם אם זה בלי כוונה. בן אדם תמיד צריך להגיד על עצמו דברים טובים. למשל, בן אדם לא מרגיש טוב, שלא יגיד כמה אני חולה, אלא תגיד בעזרת השם אני ארגיש טוב יותר. אפשר להגיד את אותו, להגדיר את המצב הרפואי בפן החיובי שלו, ולא בפן השלילי שלו. דיברנו, זה הזכרנו את זה פה כבר כמה פעמים, שאמא לא תגיד לילדים שלה, כפרה עליך. תורידו את זה, תורידו את זה. אף אחד לא צריך, השם ישמור, אף אחד לא צריך ללכת כפרה על אף אחד. לפעמים אומרים ככה מאהבה, אומרים לילדים, אני מתה עליך, אני חיה עליך, לא אומרים, נכון? אומרים אני מתה עליך, אני חולה עליך. כל מיני ביטויים לא טובים, לא טובים, תורידו את זה. למרות שאף אחד לא מתכוון למשהו לא טוב. כולם מתכוונים לדברים טובים, אבל מרוב האהבה אומרים את ההפך. לא להגיד את זה. תוציאו את זה מהלקסיקון. זה לא פשוט, הדברים האלו לפעמים יכולים לפגוע. וחבל, בשביל מה? בשביל איזה סלנג מטופש, בן אדם יביא לעצמו צרות, חסר צרות בחיים, אנחנו מוסיפים עוד איזה משהו, ועל זה התכוון דוד המלך, לשמור על הפה ולשמור על הדיבור. נסיים במשהו ככה, סיפור נחמד. גם לי יש את זה. זה השאור בשביל סעידה במיוחד. אגב, היה סיפור, אני אתן את זה, רחבעם זאבי, שאלו אותו, מה היית רוצה שיכתבו על המצבה שלך? מה הוא אמר? נפטר בתרמת, אתה לא מבין, אחרי שבוע הוא נרצח. כן, זה היה אחרי... ממש, אחרי שבוע... כן, אני זוכר שהוא נרצח. זה לא, ממש כמה... אבל לא נעיית בירושלים. נכון, אז אמר, נכתוב, נפטר בתרמת. הוא אמר את זה כנראה אולי בציניות או משהו כזה. אבל המילה יש כוח. בטח שיש כוח. צריך מאוד להיזהר בדברים האלו. אני אסיים בסיפור נחמד. סיפור נחמד, כיוון שמדברים עכשיו בפרשות האלו על בניית המשכן, קדושת בית הכנסת, אולי נגיד איזה משהו נחמד על זה. הייתה איזה עיר אחת במרוקו, שיום אחד הגיעו לעיירה הזו, לעיר הקטנה הזו שם בקצה המדבר, הגיעו קבוצה של חיילי המלך והתחילו לחפש אסם, תבואה, על מנת שיחסנו שם תבואה לצורך הבסיסים של הצבא או חיילים שעוברים שם ממקום למקום. עברו בין כל בתי הכפר ולא היה איזה משהו מיוחד. פתאום
העיניים שלהם קלטו את המבנה הגדול של בית הכנסת. בית כנסת גדול, רחב ידיים, וצחן ביניהם, זה יהיה הסם התבועה שלהם. באו מיד, קראו לגבי, אמרו לו, פנו מפה את כל הספסלים והכיסאות, זה הולך להיות מחסן המזון של הצבא. הגבאים רצו מהר לרב, שהיהודי זקן וישיש, ואמרו לו, כבוד הרב, מה עושים? בדרך כלל נותנים שוחד, אבל אין שם, כולם היו תפרנים, אף אחד, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לבטל את הגזר? הרב ממש שקע בשרפים, ולא יודע מה, מאיפה נחתה הגזרה הזו, מריבון העולמים, מכל הבתים פה של, של הכפר, נפלו רק על הבית הכנסת, יש גם חומרים משלוקים בשמיים, זה לא... באו להותק לנו משהו. פתאום אחד הגבאים אמר, כבוד הרב, אל תהיה בלחץ, זה בסדר, חורף אחד יעבור והם בורחים מכאן. אומר לו, למה? לא, כי בבית הכנסת, התקרה שם דולפת, ויש עכברים, בקיצור, זה המקום האחרון נשים שם תבועה. הם יראו את הנזקים, כבוד הרב, לא צריך לשחד אותם, תאמין לי שהם יברחו. הרב הסתכן, אמר לו, עכשיו, עכשיו, אל תחכו למחר, אתם הולכים, אוטמים את הגג של בית הכנסת, מביאים מלכודות, לוקדים את העכברים, סותמים את החורים, והופכים את בית הכנסת שיהיה כמו חדש. אמר לו, כבוד הרב, הם עוד התלהבו. אמר לו, זה בדיוק להפך. בגלל שזלזלנו בכבוד של בית הכנסת, שלח לנו הקדוש ברוך הוא אנשים שכביכול אלוקים מאס בבית הזה ורוצה שזה יהיה מחסן. ברגע שאנחנו נכבד את בית הכנסת, אז הקדוש ברוך הוא יכבד אותנו. הדבר המדהים, שאחרי שהם שיפצו, מעולם החיילים לא חזרו פעם נוספת אל הכפר. כאילו האירוע היה כלא היה. ללמדך שאנחנו מכבדים את הבית של בורא עולם, אז בורא עולם גם מכבד אותנו. וכמו שאמר הקדוש ברוך הוא לשמואל הנביא באותו מעמד שהוא מסר לו מסר לאלי הכהן, הוא אמר לו את המשפט, כי מכבדי אכבד, ובוזי חס וחלילה יקלו. אתה מכבד את בורא עולם, בורא עולם מחזיר לך כבוד. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו שפע ברכה ושפע של הצלחה. אנחנו נסיים בחידוש מתוך הזרע שמשון, ומיד לאחר מכן הלכות ברכות, כמו שאנחנו דיברנו בפעם הקודמת. אז חידוש קטן ונחמד מתוך הספר זרע שמשון. הזרע שמשון מביא בפרשת השבוע, הרי כידוע פרשת השבוע עוסקת בבגדים של הכהן הגדול, ואחד מהם זה היה החושן. החושן היה על החזה של הכהן הגדול, היו לו אבנים מאוד יקרות ומיוחדות, כל אבן בצבע שונה, עודם, פיתדה, ברקת, נופך, ספיר, יעלום, שועם, ישפה, שבו, החלמה, ואלה האבנים שהיו על החזה של הכהן הגדול. כל שבט נרשם עליו אבן אחת מסוימת. עכשיו, היו שני אבנים, אחת קראו לה אבן הישפה, והשנית קראו לה אבן השועם. הנביא ישעיהו מספר שבעזרת השם לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יבנה חומה לעיר ירושלים. החומה הזאת תהיה מאבנים יקרות מאוד, ושמתי קדחות שמשותייך ושעריך לאבני אקדח. כך כותב הנביא ישעיהו, שהחומות של ירושלים יהיו מהירים כמו שמש. אז זה לא אבני בזלת. איזה סוג של אבנים? אז אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא יביא אבן השועם ואבן הישפה. אבל לא אבנים קטנות, אבנים גדולות שניתן לבנות עם זה חומה. אגב, היה אחד התלמידים של רבי יוחנן ששמע את השיעור והתחיל לצחוק, אמר ריבון העולמים, היום להשיג יעלום בגודל של ביצה של תרנגולת אי אפשר להשיג. על איזה אבנים הוא מדבר שם? כתוב שאותו תלמיד זכה לראות, הוא הפליק פעם אחת בים, והמים היו צלולים, והוא ראה מלאכי השרת בתוך הים, מסטטים אבנים, אבני יעלומים, אדירות, אדירות ממדים. אז הוא שאל את המלאכים, אמר להם, מה זה? אמרו לו, אנחנו בהיקון, ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר, אנחנו גואל את עם ישראל, אנחנו מרימים מהים את היעלומים האדירים האלו ומביאים אותם לירושלים. במילים אחרות, הנבואה הזו עומדת להתגשם. חזר התלמיד לרבי יוחנן ואמר לו, כבוד הרב, תיתן את הדרשה שלך, היא נכונה, כי אני בים ראיתי את המלאכים. נו, מה הייתה התגובה של הרב? הרב לא אמר, או! רבותיי, הנה המדע מגלה את התנ"ך. הוא לא אמר את זה. הוא אמר לו, אתה לא תלמיד, נכון. ככה לא מתנהג תלמיד. אילו לא ראית, לא האמנת? אתה צריך לראות בעיניים, אבל אתה לא מאמין למה שכתוב בתורה. אם לא היית יוצא להפלגה בים, לא היית מאמין לשיעור? נתן בו עיניו, עשה אותו קל של עצמות. זה הייתה קפדה על אותו התלמיד.
למה באמת הוא הגיב כל כך בחומרה? למה באמת? המפרשים מסבירים שתלמיד צריך לקבל מרבו באופן מלא. ברגע שהתלמיד הולך רק עם השכל שלו, פה אתה יכול לאבד את כל מערכת של שלשלת התורה. לו יהי ויהושע בן נון היה אומר למשה רבנו, תשמע משה, הבאת רעיונות יפים, תן לי, אני גם רוצה לחשוב. איך התורה הייתה ממשיכה? האמון בין תלמיד לרב צריך להיות אמון טוטלי. משה קיבל מפי הגבורה, הוא מסרה ליהושע, יהושע לזקנים, ויש לנו למעשה חוליה ועוד חוליה. ברגע שאתה מנתק את החוליה ואומר, אני סומך על בינתי, השכל שלנו מצומצם. לכן הפגיעה הייתה כל כך אנושה עד כדי ביטול החיים, ברמה כזו. כך או כך, רבותיי, למה באמת נבחרו אבן השוהם והישפה? שכך שואל הזרע שמשון, חסר אבנים יפות שם בחושן? למה לקחו את השוהם והישפה? אומר הזרע שמשון, אבן השוהם זה אבן של יוסף הצדיק, ואבן הישפה הוא אבן של בנימין. הוא אומר, אבן השוהם, הסגולה שלה, הצלחה, בריאות. אתם יודעים שיש סגולה באבנים האלו. הצלחה, בריאות, פרנסה ואושר. לעתיד לבוא, יש שם את האבנים האלו. לא בגדלים זה, אבל זה אבנים טובות. יש היום בבורסה סחר באבנים, אבנים טובות. יש יעלומים, יש אבנים טובות. אז באבנים טובות זה, זה חלק מזה, יש רשימה של כל מיני סוגי אבנים. הם גם סגולים, יש בהם אנרגיה. יודעים שבאבנים האלו יש המון המון אנרגיה. אז היום בימינו יש לנו אולי קטנטנים, אבל האבן עצמה היא אבן קיימת. זה אבנים ידועות, לא משהו שנסתר. ולכן הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא ישים את האבנים האלה בירושלים. להבדיל אבן הישפה, זה אבן של בנימין. מה הסגולה של האבן הזו? סגולת האבן הזו להינצל מדברים רעים, מכל מיני שעות לא טובות, מזמנים לא טובים, כמו בנימין, שאימא שלו נפטרה בלידה ובכל אופן הוא שרד. זאת אומרת, זה כביכול אבן של שמירה והגנה, ופה אנחנו מחלקים את המילה ישפה לשתי אותיות. יש פה, יש פתחון פה. מה זאת אומרת? כידוע, שירושלים, בית המקדש, נפל בחלקו של בנימין. אתם יודעים למה? כי בנימין לא היה במכירת יוסף. יוסף נמכר, והאחים מכרו אותו. אמר האלוקים, אם בית המקדש ייבנה בחלק של אחד מהשבטים, תמיד יהיה קטרוק בשמיים, נו, מה אתה מקבל את התפילות? הוא מכר, הוא נמכר, הם היו בעסק. היחידי שלא היה בכל הבלגן זה בנימין, ולכן הוא נותן לנו פה, שאנחנו יכולים לבקש מבורא עולם שימחל על חטאינו, בלי שיש מישהו שמקטרק. לכן זה נקבע דווקא במקום הזה, המיוחד הזה, ולכן זה נקרא יש פה. לכן אומר הזרע שמשון, שני האבנים הללו, הם יבנו את חומת העיר ירושלים, כדי לסמל את אהבת השם לעם ישראל, ואת הקרבה המיוחדת שתהיה לנו. אז זה נתפלל שבעזרת השם נזכה לראות בהתגשמות של הנבואה הזו, במהרה בימינו, אמן. אמן, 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 אמן. להיות בשמחה. זה הכי חשוב. תודה רבה, ממש מקסים. תודה. לא שלי, אני בסך הכל אוסף את הדברים. איפה מוזכר שאנשים לא השתתפו בחטא העגל? זה כתוב במדרש. המדרש ילקוט שמעוני, אם אני לא טועה, בספר קהלת, יש פה חזון עובדיה של הרב עובדיה, סדרת הספרים של חזון עובדיה? לא. אני אפנה אותך למקום, בטח בבית הכנסת אצלכם יש. יש ספר שנקרא חזון עובדיה, סדרת הספרים ההלכתית של הרב עובדיה יוסף. חזון עובדיה, בקרח על חנוכה, יש לו חנוכה, פורים, ראש השנה, על החגים. הקרח על חנוכה, יש לו שמה הלכות ראש חודש, כי תמיד ראש חודש נופל בחנוכה, אז הוא שיבץ את הלכות ראש חודש בקרח על חנוכה. שם, בהלכה הראשונה של הלכות ראש חודש, הוא מביא שמה שאת המקור שאנשים לא חטאו בחטא העגל בשונה מן הגברים. והיה צריך להיות שכל ראש חודש יהיה חג. כל ראש חודש חג, כנגד השבטים. אבל מכיוון שאנחנו חטאנו הגברים, לכן הגברים מציינים את זה ראש חודש. אבל זה כתוב שזה יום טוב לנשים, ולא אצל הגברים. ותסתכלו שם ותראו, לכן כדאי ש... טוב, נגע, יש פה כמה גברים. כדאי להוציא את הנשים למסעדה בראש חודש. סיבכתי. אנו כאדם כזה ראש חודש לבנות. נכון. אז הנה, נתתי לך את המקור, תוכלו לפתוח שם ולראות, מביא את כל הציטוטים והדברים. נסיים בהלכות ברכות.
אנחנו בשבוע שעבר דיברנו, במפגש הקודם, סליחה, דיברנו על דיני קדימה בברכות. אז אמרנו, יש לנו את ברכת בורא מן המזונות, ואחרי זה בורא פרי העץ, ולאחר מכן בורא פרי האדמה. כאשר בורא פרי העץ ובורא פרי האדמה, זה פחות או יותר שווה. ככה שניתן גם, למשל, לפעמים בא לי תותים, ואני לא רוצה לאכול תפוח, אני יכול להקדים את התותים לתפוח, בסדר. אפילו, ופה ראינו חידוש מאוד מעניין, אפילו שיש לי תותים וענבים, שענבים זה גם בורא פרי העץ וגם שבעת המינים. אומר השולחן ערוך, אתה יכול להקדים את התותים. אין בעיה. למה? כי בורא פרי העץ ובורא פרי האדמה הם ברכות שוות מבחינת הזה. מי שיכול יקדים את העץ, אבל אם יש לכם עדיפות שונה, שונה. והברכה האחרונה, ברכת שהכל נהיה בדברו, כי היא ברכה יותר כוללנית. לכן היא פחות מקבלת חשיבות. היום נדבר על הלכה מאוד מעניינת, שזה שינוי הצורה בברכות. מה קורה שאני לוקח תותים, מרסק אותם, והופך אותם להיות מחית, ריבה, לצורך העניין. אבל לא אלה שיש לך 12% תות ו-96% גלוקוס וסוכר. אני מדבר על ריבה שכתוב שם לצורך העניין, לפחות הרוב, לא צריך 100%, אבל נגיד 80% פרי ו-20% תוספת. מה אנחנו מברכים על דבר כזה? אז פה יש, השולחן ערוך פוסק להלכה, וכך מביא גם הרב עובדיה יוסף, שהברכה נשארת ברכת הפרי. זאת אומרת, הברכה תהיה בורא פרי האדמה, תותים. אבל אני לא רואה תות, אני רואה פה עכשיו רק את הריבה. אבל יש פרי. אף על פי, שימו לב לכלל, שנשתנתה צורתו, לא משתנה טעמו. הטעם, אני טועם, זה תותים. אז כיוון שהטעם הוא תות, הברכה נשארת תות. בואו נעשה לכם תרגיל. אז שאני לוקח תפוחי האדמה, מבשל אותם ומועך אותם לפירה. מה מברכים על פירה? למה? כי שאני טועם, נכון שלא רואים תפוח אדמה, אבל הטעם הוא טעם של תפוח אדמה. יפה. זאת אומרת, אז על פירה מברכים בורא פרי האדמה. אלא אם כן זה פירה נוזלי כזה, מה ששמים בבורקסים שקוראים לזה בטעם תפוחי אדמה. אבל לא יודע אם יש קשר בין התפוח אדמה לבין הטעם, אבל בסדר. כך או כך, אבל אני מדבר על פירה שבן אדם עושה בבית, הברכה תהיה ברכת בורא פרי האדמה. אז הריבה 80% פרי, אז אדמה? 80% כן, עדיין זה אדמה. אלא אם כן, כבר זה השתנה הטעם שלו, שמו שם כל מיני דברים, חומרי טעם וריח. אבל מי שקונה משהו איכותי, אם למשל, לכן, דוגמה, עכשיו שימו לב, יהיו לפניי שתי ריבות, אני מסתכל על הרכיבים, ריבה אחת כתוב שיש שם 100% פרי. הברכה תהיה אדמה. בריבה השנייה גם יש את אותו תות שדה שהם מצלמים. ואתה מסתכל, פותח את הרכיבים, אתה רואה שמה שהרוב זה סוכר, ויש רק אחוזי פרי נמוכים. הברכה תהיה מה? שהכל נהיה בדברו. לכן שואלים אותי, מה מברכים על ריבה? אני מחזיר כמו יהודי בשאלה, מה הרכיבים? הרכיבים ישנו את הברכה. אני לא יכול להגיד על ריבה, מברכים על זה ברכת הפרי. כי לא תמיד זה מדויק. לכן בדרך כלל, הרבה פעמים אנחנו נשנה את הברכה לפי הרכיבים של הברכה. אז אין בזה, אגב, תעקבו. כי יש פעמים למשל שהחברה משנה את אחוזי הרכיבים. אז יכול להיות שאותה חברה ייצרה לפני 10 שנים מוצר מסוים, ואז הברכה הייתה בורא פרי האדמה, אבל היום הם מנסים לחסוך ועושים כל מיני טריקים, הברכה משתנת לשהכל נהיה בדברו. לכן תמיד בודקים את הרכיבים, אי אפשר להחליט לפני כן. ופה תשמעו עכשיו חידוש מעניין. מה קורה אם מביאים לי, בוא נשאר ככה, גלידה. לא אנחנו בשיא החורף, אבל יש לי גלידה. מה מברכים על גלידה? שכל נהיה בדברו. מצוין, בוא נתקדם. בגלידה הזו מעורב בה אגוזי פקן, שזה פרי העץ, פקן. אגוזי פקן מעורבים בגלידה. מה מברכים על הגלידה? שעקול. עדיין נשאר שעקול, אתם צודקים. יפה מאוד. אני בודק את הכמות. אני רואה שיש את הקצפת ביצים, אני יודע מה עושים את הגלידה. אני רואה שאת הקצפת שם זה שהכל נהיה בדברו. ושמו 20% אגוזי פקן. לצורך העניין. ועכשיו השאלה המכשילה. מה קורה אם אין אגוזי פקן? יש שם עוגיות.
פירורי עוגיות, שברו עוגיות ושמו שם בפנים. מה תהיה הברכה על הגלידה? אבל עדיין שהכל. למה? מכיוון שהכמות היא... 20% עוגיות, 80% את הקצפת, את הגלידה. מה הברכה? שהכל. לא, שהכל פותר הכל זה סוג של ברירת מחדל שאני לא יודע איך לבצע הכרעה הלכתית. עכשיו אני רוצה לדעת, לא איזה דיעבד, רוצה באמת לדעת מה הברכה. עכשיו תשמעו את ההפתעה הגדולה. ברגע, וזה שונה מאם שמים תותים בגלידה או אגוזי פקן או סוכריות, אם שמים משהו של מזונות, למרות שזה רק 20%, אבל זה נותן טעם, נכון, אנשים קונים דווקא את הגלידה הזו כי יש שם עוגיות, זה נותן טעם, המזונות הוא חשוב ברמה כזו שגם אם הוא המעט, הוא קובע את הברכה. זה החידוש הגדול. ולכן, אם אני למשל, לצורך העניין, בוא ניתן למשל דוגמה. כדור פלאפל, בסדר, לצורך העניין. כדור, קציצות בשר. קציצות בשר, שעל מנת ליצור לבשר את הרכות שלו, מערבים שם פירורי לחם, או פרוסות לחם, או סולת, או דברים של מזונות. וגם כמובן יש את הבשר. מה הרוב? בשר. מה המעט? המזונות. מה מברכים על קציצת בשר? רגע. רגע. יפה, רגע, עכשיו שימו לב טוב, למה, עכשיו נשאל את השאלה, שימו לב טוב, למה שמים את הפירורי לחם? לפעמים זה כדי שזה יתפס, והקציצה לא תתפרק, לא בשביל הטעם, אז במצב כזה עדיין הקציצה היא עיקרית, כי זה נקרא נועד לדבק. אבל אם שמים את הפירורי לחם על מנת לתת טעם, כמו בגלידה, ששמים שם את העוגיות כדי שזה ייתן טעם בגלידה, הקציצת בשר, למרות שיש בה מיעוט של קמח, של מזונות, הקציצת בשר יברכו עליה בורא מיני מזונות. אז יכולים להיות לי פה שתי קציצות, אני אגיד לכם את זה בדרך ככה של הלצה. היו שני חנויות שמכרו קבב. אצל אחד היה תור ארוך ואצל השני לא היה. אז הוא ניגש אליו ואומר לו, מה הסוד שלך? למה כולם באים רק אליך? הוא אומר לו, אני שם לחם ואני שם תבלינים ואני שם בשר. הוא אומר לו, אתה שם בשר, הוא עשה קבב בלי בשר בכלל. אז מה הפלא שכולם רצו אליו? תלוי כמה שמים את המזונות. אם באמת שמים את זה כדי ליצור רק שזה יהיה מרקם, הדבקה, אז באמת הברכה נשארה איכשהי. אבל אם תחשבו תמיד, הדוגמה של הגלידה, ששם מכניסים את העוגיות כדי לתת טעם, אם אנחנו מערבים את זה על מנת לתת טעם, זה ישנה את הסטטוס. אבל זה מעט, לא אכפת לי. גם אם זה מעט, רק במזונות. אם למשל זה יהיה אגוזים, או למשל בקציצות בשר, הרבה פעמים דוחפים לילדים גם כן הרבה ירקות, חומוס וגזר, וכל מה שהם לא אוהבים מכניסים להם את זה, כי הם יאכלו את הקציצה. אז פה בוודאי שהבשר הוא העיקר, והברכה תהיה שהכל נהיה בדברו, אף אחד לא יברך על הקציצה בורא פרי האדמה. אבל ברגע ששמים מזונות, למרות ששמים קצת, אם זה מעבר למינון של להדביק את הקציצה, אלא נועד לתת טעם, המזונות תופס את הברכה. סיכום של מה שראינו היום. שאלה מצוינת, רגע לפני הסיכום, שניצל. השניצל עם הציפוי הוינאי, הפירורים האלו שכל מיני זה שניצל וינאי. מה מברכים עליו? בואו נעשה חשבון. מה העיקר? מה העיקר? הבשר. הבשר, אין ספק, אני רוצה שניצל. הבשר הוא העיקר. הציפוי, רגע. הטיבול של השניצל, למה הוא נועד? אני אשאל. שהשניצל לא ידבק למחוות, או כדי לתת טעם טוב לשניצל? טעם. אז למרות שהוא המעט, הברכה על השניצל תהיה ברכת בורא מיני מזונות. שניצל עם ציפוי וינאי. לא, ברכה אחרונה לא תהיה, כי אף אחד לא אוכל
כזו כמות של פירורים. אז, אבל הברכה הראשונה תהיה פורה מיני מזונות. כן, ואמר הכי ברכה האחרונה. אה, פורה לפשוט, שניצל. הוא המרכיב העיקרון. עכשיו, הקציצות הטורסאיות שאתם עושות, הסולת בפנים, זה לטעם או שזה יחזור? יש גם רחם בתוך הקציצות, זה לא רק סולת. זה סולת מבחים. מזונות. אם זה נועד לתת טעם, אתם תחליטו כבר. אם זה נועד לתת טעם, תפעילו שיקול דעת. לא מחייב, אבל יש לך לחם בסולת. אני רוצה לסגור את הנושא. בעלת הבית שמכינה את הקציצה היא תקווה, תקשיבו טוב, יש לכם אחריות, היא תקווה את הברכה. אם אתם שמות קצת כדי רק לדבק וליצור איזשהו מרקם מסוים, אז הברכה נשארת שהכל, זה קציצה בשרית. אבל אם החלטתם לשים שם כמות כזו כי זה משביח את הטעם וזה נותן קצת ככה עוד איזה תוספת, זה לא סתם קציצה יבשה, יש בזה עוד איזה משהו, זה משנה את הסטטוס של הברכה. הברכה לקציצה תהיה בורא מיני מזונות. מה ברכים על מרק של יעל? שהיא עושה לנו את המרק עם האפונה או עם האנשים והיא טוחנת את זה. שהכל נהיה בתגלות. למה? מרק תחום. מרק תחום. אני עובר קטגוריה. מרק תחום זה שונה מהריבה שתוכנים את התותים. אם תחנתי את התותים, זה ברכת בורא פרי האדמה, כי עדיין יש פה 100% תותים. לקחתי תפוחי אדמה, מאכתי אותם, עדיין הברכה, בורא פרי האדמה, אפילו שהשתנתה הצורה. במרק אפונה, לצורך העניין, ששמתי גרעיני אפונה ותחנתי אותם, הברכה לא תהיה בורא פרי האדמה. אתם יודעים למה? כי פה זה לא מוצק. הריבה מוצקה, הפירה מוצק. המרק הוא נוזלי, ברקע שזה נוזלי, לא יבור חול, זה בורא פרי אדמה. אוטומטי הופך להיות שהכל נהיה בדברו. מי אומר את זה? הרב עובדיה. אומר הרב עובדיה שלוקחים טחינה גולמית, זה סומסום. סומסום שתכנו אותו, ברכתו, בורא פרי אדמה. אבל אומר הרב עובדיה, מי אוכל ככה את הטחינה? מועלים את זה במים, שמים עם זה תלבלינים, שמים לימון, עושים כל מיני דברים, והטחינה הופכת להיות עם מרקם, יותר נוזלי. המרקם הנוזלי שינה לה את הסטטוס. סיכום. למדת היום הרבה על הכל. לא, לא אסבך אתכם, הכל בסדר. בטחינה גולמית. אם אפשר רגע אחד של שקט, שנייה. יש פה שלוש שאלות. אם בכל זאת לוקחים, אוכלים צריכים לדבר, אז מה? לא יודע אם ככה רגילים לאכול. אז ככה, בחלק התחתון שהטחינה ממש מוצקה, אז תהיה בורא פרי האדמה. בחלק העליון שזה נוזלי, אם מנערים את הכל וזה נשאר מרקם נוזלי, וזה נוזלי, אז כך מודדים נוזלי, אני אגיד, לוקחים עם כפית לצורך העניין, שמים בצלחת, זה נמרח, מתפשט, זה נוזלי. מוצק, שומר על צורה, אז זה ישנה את הברכה. בבקשה, רגע אחד, בסוף שם רצית לשאול, כן? אני לא שומע מכלום. ופלים, יפה, ופלים, יש לנו שוקולד ועוד כל מיני דברים טובים שלא רוצים לספר לכם, וחוץ מזה יש גם כן את המזונות, את הבצק, בצק אם אפשר לקרוא לזה. הברכה תהיה ברכת בורא מיני מזונות, אבל זה המעט, יש בין שכבה דקה לשכבה דקה הרבה מאוד שוקולד, נכון, השוקולד זה הרוב, המזונות זה המעט, אבל תמיד המזונות נועד לתת טעם, זה בטעם שוקולד, בטעם לימון, בטעם כזה, בטעם כזה, הברכה כל מיני. מי שסובר דווקא, הרבנים שלנו כולם, רבי שאשי והרב מזוז וכולם פסקו לברך שקול. אם זה הפסיקה של הרב מזוז ואתם הולכים עם הפסיקה הזו, זה הרב שלכם, אז תברכו כמו שהרב שלכם אומר. אני הבאתי כאן את ההלכה של הרב עובדיה, אם יש דברים שהרב מזוז מסתייג עליו, כל אחד יעשה כפי רבותיו. אני נותן כאן את השטרה המרכזית. בסדר גמור, בבקשה. קציצת ירק. כן. על בסיס של ירק, כשאנחנו מכין של הקציצה. כן, כפתה. ירק הסולת או הפירור, אין לכם תופס. אם זה תופס ולא נותן טעם,
נותן טעם. נותן טעם מזונות. מזונות. כל דבר שנותן טעם, זה אומר השולחן ערוך. אגב, ואין בזה מחלוקת בין ספרדים לאשכנזים. זה מוחלט על כל הדעות. אם זה נותן טעם, הברכה הופכת להיות מזונות. טוב. יש לי עוד שנה אחרונה. בבקשה. הרעיון הוא רק בלן נותן טעם, ממש שאני רוצה יותר לאכול משל קרמבו או גלידה עם הוואפל. נו. אני נגיד לא רוצה את העוגיה, היא רק מחזיקה את הקרמבו, סתם דוגמה. אז לא לברך על זה, אבל אז מברכים שהכל על הקצפת, אבל בעיקרון שקונים גלידה עם פצפוצים, רוצים לאכול גם את הפצפוצים. לא, נגיד זה טילון או דברים כאלה. אז שהכל, אם זה גלידה עם טילון, אם אוכלים רק את הלמעלה וזורקים את הטילון, שהכל יש שהכל. אם אוכלים את זה ביחד, לא, אם אוכלים את זה בנפרד, כן. שובר, תלגלו לי, שנה שלי עשתה משהו לתת לך לשנה, עשתה גזר, צמחה שתוכה.